ממשיך החפץ חיים בהקדמה. וכאשר נחפש דרכינו ונחקורה, אין בית המקדש, מהם החטאים? איזה עוונות הם מהעיקריים הגורמים לעריכת גלותינו? נמצא הרבה. יש הרבה חטאים. מובא בתנ"ך, מובא בחז"ל. הרבה עוונות. אבל אומר החפץ חיים, החטא הלשון הוא על כולו. ואת עלית על כולם, החטא הלשון. וזה מפני כמה טעמים. אחד, כיוון שזה היה עיקר לסיבת גלותנו. אם כן, כל כמה שלא נראה לתקן חטא זה, איך תוכל להיות גאולה? אם זה סיבת הגלות, לא סילקת את סיבת הגלות, לא יכולה להיות גאולה. כיוון שזה החטא פגם כל כך שעל ידי זה גלינו מארצנו. על אחת כמה וכמה שאינו מניחנו לבוא לארצנו. אישה לשואל, הנה חזרנו לארצנו. שתי תשובות בדבר. דבר ראשון, באמת קיים עד שגאולה לא תלויה בתשובה. לפחות לא השלב הראשון. היום כבר זה השלב השני, כבר ודאי צריך תשובה. אבל דבר השני, שימו לב רבותיי. באמת, במשהו תוקן חטא לשון הרע. במשהו תוקן חטא שנאת חינם. וזה שמארבע קצוות הארץ חוזרים לארץ ישראל, בונים צבא, בונים מדינה, אנשים עם דעות שונות, עם מחשבות שונות, עם מסורות שונות, אפילו עם נראות שונה. אמנם הדרך עוד ארוכה, אבל הבסיס הזה הוא ודאי בסיס של תיקון. של תיקון של אהבת ושנאת חינם. לכן כן אפשר להגיד שאנחנו מתחילים לתקן את הדבר, אבל מצד שני יש דברים שהם יותר חמורים מה שהיה פעם, כמו תקשורת וכו'. אז אומר החפץ חיים, לכן אי אפשר שיבוא המשיח ויתוקן חטא לשון הרע ויבנה את המקדש בלי שאנחנו מטפלים באבון של לשון הרע. שנזכה בעזרת השם להתחזק ביחד.